פתרון, אז האמת היא שמאוד רע לך. אבל לנסות להגיד, תראה, אין פתרון, אז כדי לא לסבול, אני אשקר ואגיד שאין לי בעיה. זה לא אמת, זה שקר. ואז אתה נשאר בבעיה. הרעיון הוא פשוט, המציאות תנסה לשכנע אותך שאין פתרון. למה? כדי לגרום לך לא לרצות את הפתרון. ואם את תגידי, והמציאות תעשה הכל כדי לשכנע אותך שאין פתרון, ואם את תגידי, מה, אני אלחם במציאות? אין פתרון, איך אני אלחם במציאות? אוקיי, את תשארי עם בעיה. כי זה לא באמת פתר את הבעיה. זה שאתה אומר אין פתרון, זה לא באמת פתר את הבעיה. זה שיש אותך עם בעיה רק מודחקת. אבל אם את אומרת את ה... עכשיו, לשקר, לשקר פירושו, רגע, יש פתרון? אין פתרון. אין פתרון. אז אין לי בעיה. את רוצה להתקדם? רגע, אפשר להתקדם? לא, אי אפשר. לא, אני לא רוצה להתקדם. זה לא נכון, זה לא אמת. אמת, את רוצה להתקדם? רגע, אני, טוב לי 100%, אני רוצה להתקדם. אומרים לך, אבל אין פתרון. את אומרת, נכון, המצב מאוד גרוע, אני אבל רוצה להתקדם. כי זאת האמת שלך, כרגע. תבינה את הכוונה? תסביר מה. שכרגע האמת שלי שאני חובה רצון. אפילו אם יש פתרון או אין פתרון, אני עדיין חובה רצון. אבל מה זה שקר? שאני אומרת אני חובה רצון, אבל אין פתרון, ואני חושבת שאין פתרון. אז אני אומרת, אם אין פתרון, אז, אז אני לא חובה חסרות. זה נקרא לשקר. עכשיו, למה בן אדם משקר? כי אם הוא יגיד לעצמו את האמת, הוא מפחד להרגיש רע. הוא אומר, כי אם אני אמיתי עם עצמי, ואגיד לעצמי את האמת שאני לא מרוצה, אולי אף פעם אפילו לא מרוצה, ואני מבין שאני גם לעולם אולי לא יהיה מרוצה, אז אני כאילו הורג את עצמי לגמרי. כאילו זה לא כי השקר נותן לך אפשרות לברוח. כאילו נגיד תמיד רע לך, אז אתה אומר, טוב, בוא נגיד שלפעמים טוב לי, בוא נגיד שאני שלם עם זה, בוא נגיד משהו. אבל האמת היא אכזרית כאילו. כי אומרת, לא אכפת לכם יש שם פתרון, אתה תגיד את האמת. רע לך, תגיד שרע לך. אבל אתה אומר, אבל אין פתרון, אם אני אגיד את האמת שרע לי, עכשיו, זה לא תגיד את האמת לאחרים, זה תגיד את האמת לעצמך. אם אתה אומר את האמת לעצמך שאתה לא מרוצה ואין פתרון, אתה בעצם גוזר את דינך לסבל. ואם אתה תמיד תהיה אמיתי ואף פעם לא יהיה פתרון, ובמקרה אתה תמיד לא מרוצה, אז אתה תמיד תישאר לא מרוצה, ממש רע לך תמיד. זה מאוד קשוח, נכון? אבל העניין הוא שאם אתה פעם אחת אומר לעצמך את האמת, אז אתה אחר כך יכול לצאת החוצה. אבל אם אתה מתחיל לסבן, לא, אני, מה פתאום, זה טוב לי, למה, רגע, למה, באמת טוב לך? תראה, אין פתרון, מה, יש לך פתרון? לא, זה טוב לי. אוקיי, את תשאר, אז מה שקורה זה שאז אתה נשאר כל הנצח לסבול. זה הרעיון. מה את מבינה? עכשיו, שתביני משהו, האמת, תביני, אם את תהיה אמיתית עם עצמך, ייווצר אצלך רצון. והרצון יביא לך אחר כך את הפתרון. את מבינה את זה? לכן הדגש שלי זה על האמת. קודם כל שתצמדי לאמת. לא אכפת לך מה יקרה, את נצמדת לאמת. וממילא יהיה לך רצון, וממילא אחר כך תביני גם את הפתרון. כאילו זה כל כך יכאב לה מזה שרע לה, שכבר תסכים להגיד שזה אחד. אז זה לא עזר. מה? אז זה לא עזר. כן, עוד לא יודעים, אבל קודם כל אתה צריך להגיד את האמת. איך זה עוזר? קודם כל תגיד לעצמך את האמת, אל תשקר את עצמך. אתה מחר לך אם קצת. אה? אם רוצה לגדל. אתה פעם קצת פרוש, אה? סבבה, רק תבין את העלויות. העלויות אומרות שגם אם יש פתרון, אתה לא תמצא אותו. תראי, המציאות אומרת כזה דבר. אם באמת תרצה משהו, ניתן לך אותו. גם אם אין פתרון, נמציא לך אותו. אוקיי, תחשבי את מול המציאות. אלוהים אומר לך, תקשיבי. אני אתן לך את מה שאת רוצה, אבל בתנאי שאת באמת רוצה אותו. עכשיו, איך נבדוק אם הוא באמת רוצה אותו או לא? איך נבדוק? נגיד לך שאין פתרון. נגרום לך לחשוב שאין פתרון. אין פתרון, לא יהיה פתרון, ונאיים עלייך. אני לך, תקשיבי, אם את תגידי שאת רוצה את זה, תסבלי. אם את תגידי שאף פעם את לא מרוצה, את תסבלי. אם את תגידי את האמת, את תסבלי. אז מה בן אדם עושה? אומר, לא, לא, אתה צודק, נכון, נכון, אני מרוצה, הכל טוב, הכל לטובה, טוב אמיתי, ונכון, לא אכפת לי, לא זה, לא זה.
אוקיי. אלא היא אומר לו, אוקיי, אתה מרוצה? טוב מאוד, שואל ככה. אבל אם אתה איש אמת, עכשיו, אם באמת אתה רוצה משהו, אם נגיד להיות אלוהים, אם אתה באמת רוצה להיות אלוהים, זה לא אכפת לך שאלוהים אומר אין אפשרות. זה לא מעניין אותך שאין אפשרות. אתה אומר, אני רוצה את זה, וגם אם אין אפשרות אני רוצה את זה. אלוהים אומר לך, מה זאת אומרת? עכשיו, כל מה שאני מסביר על אלוהים אומר לך, הנמשל של זה הוא מדויק. כי אלוהים אומר לך, תקשיב, אלוהים יש רק אחד, אתה לא יכול להיות גם כן, אתה בן אדם. אני אלוהים, מה אתה רוצה? איך אתה מצפה להיות אלוהים? אני מושלם, אתה מצומצם, איך אתה כמצומצם מצפה להיות מושלם? זה כאילו זה אותו דבר, רק בצורה סיפורית. Okay. אלוהים אומר לך, מה אתה רוצה שלמות? אתה לא מושלם, אתה בן אדם, אתה בראתי אותך כבן אדם, שיהיה בן אדם. אתה אומר, מה זאת אומרת בן אדם? אבל אני רוצה להיות מושלם, אני רוצה שלמות של אלוהים, אני רוצה להיות אינסופי. וכן דבר כזה, אי אפשר. מה, אתה רוצה שני אלוהים? לא מוכן, אני בראתי אותך ואתה תהיה שם ואתה לעולם לא יכול להיות אני. לא משנה מה אתה עשה, אתה לא תהיה אני. כי אתה יכול להיות כאילו אני, אבל אני איך תהיה אני? מה, אתה רוצה להיות אלוהים? אתה לא אלוהים, איך תהיה אלוהים? מה? להיות אלוהים הכוונה להיות בחווה של שלמות, זה הכוונה. כן, אבל מה זה כאילו... החזרה הזאת של אלוהים, מה אכפת לו שתהיה אם אתה יכול להיות אלוהים? הוא לא מכריז, הוא מסביר לך שאין דבר כזה בכלל, לא אכפת לו, רק מסביר לך שאין אופציה. שאין אופציה שאתה תהיה. תקשיבי, את לא היית פה, אמרנו עכשיו באיחור, באיחור של חודשים. תקשיבי, אלוהים הכוונה התודעה הגדולה. התודעה הגדולה שזה גם את בראת את עצמך כמצומצמת. ואיך את כאלוהים... החלטת לגרום לעצמך כמצומצמת לא לחזור להיות אלוהים, על ידי שהצלחת לשכנת עצמך כמצומצמת שאין לך את האופציה לחזור להיות אלוהים. זאת אומרת, כאילו את כמציאות מרמה את עצמך כמצומצמת ואומרת, אין אופציה להיות מציאות חזרה. אני לא המציאות, איך אני המציאות? אין אופציה. עכשיו, זאת אומרת שהמציאות מנסה בכל כוחה לשכנע אותך שאין פתרון, לעולם לא תהיה בשלמות, לעולם לא, לעולם לא תהיה. אבל אם את באמת רוצה, אז זה לא מעניין אותך שם פתרון. אז נכון, את סובלת יותר, רע לך יותר, בדיכאון יותר, נכון. אפילו רק בדיכאון, אפילו זה, מה שאת רוצה. אבל אני באמת רוצה את השלמות. לא מעניין אותי שם פתרון, אני רוצה את השלמות. ואז, אם את באמת רוצה, אז אלוהים אומר, טוב, טוב, תקשיב, את כל כך מתעקשת, אין בעיה. אני אלוהים, אני כל יכול, אני יכול לעשות שיש שניים. תבינה? כאילו אם את אומרת, אם את נצמח, עכשיו, במה זה תלוי? זה מאוד פשוט. זה תלוי בשכל. אם את מאמינה לשכל שלך, בכל נושא שהוא, לא משנה באיזה נושא, אם את מאמינה לו, השכל תפקידו המרכזי לשכנע אותך שאת לא יכולה להיות מושלמת לעולם. זה התפקיד שלו. לא משנה מה תגידי, הוא יביא לך את ההיפוך, הוא תמיד יסביר לך ששום דבר לא מושלם, שתמיד יש יותר טוב ותמיד פחות טוב. לא משנה מה תעשי, הוא יסביר לך שזה שונה מזה, זה שונה מזה, זה. עכשיו, אם את ממש מאמינה לשכל שלך, אז שאת אומרת, אני רוצה שלמות, את אומרת, אני לא יכולה להיות בשלמות, כי אי אפשר להיות גם וגם. אי אפשר שגם יהיה לי וגם לא יהיה לי. אי אפשר שגם יש וגם אין. אין אפשרות. והשכל תפקידו, להשאיר אותך פה. אבל כי אלוהים אומר לך, מה זאת אומרת, אלוהים יש רק אחד, אני האינסוף, אתה הצמצום, אי אפשר גם אינסוף וגם צמצום, אי אפשר לומר. אבל אם את אומרת, לא אכפת לי מה השכל אומר, מה אני רוצה, אני רוצה שלמות, אז לא, אני אמשיך לרצות שלמות, גם אם אין פתרון. ואז אלוהים כאילו אומר, אין בעיה, אין בעיה, אז לי, אנחנו לא באמת כפופים לשכל. למרות שהשכל אומר שאין אפשרות, אבל האין שכל אומר שיש אפשרות. האין שכל אומר שאפשר גם וגם, יש למות. עכשיו, מה את מבינה מה שהסברתי? הסברתי לך את זה כסיפור, הסברתי לך את זה כסיפור, אבל יש, אבל מאחורה יש מלא עניינים. כי אני הבנתי שפשוט אין לי רצון. אין לי רצון כל כך חזק. כי אולי בגלל שאני מרמת עצמי, ואני אומרת... נכון, אוקיי. שטוב, אני הזכרתי עם זה שאני... אני לא כאילו נסכמתי עם זה שאני... אין פתרון. את רוצה שיהיה לך רצון חזק? אני מסביר לך מה לעשות. ביום יום תצעדי לאמת. אם יש לך משהו שאת רוצה, אל תגיד אני לא רוצה אותו כי אין לי אותו. אל תגיד אני לא רוצה אותו כי אין לי אפשרות. תגיד אני רוצה אותו. אם יש לך משהו שאת לא רוצה אותו, שאין לך בו עניין, אל תגידי הוא מעניין אותי כי כבר יש לי אותו. לפעמים את קונה משהו,
ואחר כך אומר, בשביל מה אני צריכה את זה בכלל? אז, ואז לא נעים לך להגיד שסתם מזבז כסף, ואת אומרת, כן, כן, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, אבל את לא באמת רוצה את זה. אז גם מזבז את הכסף, וגם גרמת לעצמך לחשוב שאת רוצה אותו, למרות שאת לא באמת רוצה אותו. נכון? או להפך, לפעמים את רוצה משהו, ואת אומרת לעצמך, אבל אין לי אותו, בוא נגיד שאני לא רוצה אותו. זה נקרא שקר. עכשיו, זה מתחיל ביום יום, בדברים הקטנים. אני מסוגלת לוותר על דברים. אני לא חייבת, אני לא חייבת. אם תוותרי... אני ממש טיפוס ותרן. אני יודע. זה כבר אני יודעת. את בן אדם. כן, אבל לא עד הסוף. אם היית מוותרת על הכל, עד שום בעיה. נכון? זאת אומרת, אני מוותרת, אבל לא עד הסוף. יש דברים שאני לא מוכן לדעת. מה שאי אפשר, אז אני לא מתחמת. תקשיבי, בשורה התחתונה, תצמדי להם. עכשיו בואי נתקדם. עכשיו בואי נניח, כל המסר הוא, המסר של כל מה שאמרת